פתיחת לקי בלוקים. יאללה, בואו נתחיל בהכי למעלה. אוקיי. תעשה ריקוד או משהו קודם. יאללה, עכשיו בוא נקפוץ 10 פעמים ונעשה 2 ריקודים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. יאללה, עכשיו רגע. יאללה, עכשיו. רגע. עכשיו נפתח את זה? כן. או, יאללה. יש לי זה. נייס. זהו, יאללה, את זה תעשה 3 ריקודים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. עכשיו בוא נרקוד 3 ריקודים. לא, אל תחשיב את זה, זה עשינו. רגע. ועוד משהו? לא, אין את הריקוד של קייסן הפנים. יש לי. כן, יש לך, אבל לא בזה שלך. בוא נעשה את האופנוע. יאללה, שלוש, אני לא מאמין. יואו! יש לך את זה. אבל זה מביא פחות. בסדר, יאללה, הכל טוב. ביי, נעד גם שיהיה עוד ציור בייס.